המציאות הביטחונית המורכבת בישראל מביאה איתה אתגרים חדשים לשתי המפלגות הגדולות. בליכוד ראש הממשלה נתניהו, שהיה אמור לחגוג את הישגיו בוושינגטון להפגישה עם טראמפ ונאום באיפאק, נאלץ לוותר על כך וחזר ארצה בבהילות. והחמאס צריך לדעת שאנחנו לא נהסס להיכנס ולעשות את כל הצעדים הדרושים. זה לא קשור לשום דבר, לא לשום תאריך, אלא לצרכים של ביטחון ישראל. זה מה שמנחה אותי. עם נחיתתו נדרש ראש הממשלה ושר הביטחון להמשך ההתייעצויות הביטחוניות וגם לביקורת החריפה מימין. מרוב ההרתעה במרכאות, כבר הבוקר שורה של בלוני נפץ התעופפו מעזה לכיוון יישובי העוטף. הבוקר ההנהגה הביטחונית לא מספקת ביטחון לדרום. גם במפלגת כחול לבן נדרשו למצב הביטחוני. יושב ראש המפלגה בני גנץ נתן שני רעיונות מוושינגטון. אולי זה היה ג'טלג, אבל הרעיונות לא היו מוצלחים במיוחד, ובליכוד ניצלו את ההזדמנות להציג את גנץ כמי שאינו שפוי. חבריי מכירים אותי, יציב לחלוטין, הציבור מסתובב, שופט אותי, רואה את זה בכנסים. נדמה לי שאפילו הסקרים די... יציב לחלוטין. בכחול לבן לא נשארו חייבים. במקביל החלו היום שידורי התעמולה המסורתיים. בעידן הרשתות החברתיות לא כל כך ברור מה הצורך בהם, אבל הם ללא ספק מצליחים ליצור רגעים משעשעים. הפיראטים לרשות האינטרנט, פתק לשלשול. שבועיים בדיוק נותרו עד ליום הבוחר, וסדר היום הביטחוני מחזק את שתי המפלגות הגדולות. אבל במערכת בחירות, שבועיים מספיקים לעוד כמה וכמה אירועים שיגרמו אולי ל-48 השעות האחרונות להיראות כמו היסטוריה רחוקה.